שלום, שמי משה דודוביץ', אני מומחה לאורתודונטיה, אישור שיניים ולסתות, גם לילדים, גם למבוגרים. אני בוגר אוניברסיטת הרווארד, תוכנית לאורתודונטיה, בפורסייט דנטל סנטר, מדיקל סנטר, בבוסטון, בארצות הברית. המרפאה הפרטית שלי נמצאת בתל אביב, אני גם מרצה באוניברסיטת תל אביב במחלקה לאורתודונטיה. אנחנו פה משתמשים בכל המכשירים הכי מודרניים שיש באישור שיניים נכון להיום. ואנחנו נשמח אם תבואו לבקר אותנו פה להתייעצות.